אז כל אחד צריך לדעת, בואי נה, אני צריך לשמור על האחדות, אני צריך לשמור על האהבה, אני צריך לא לשנוא, אני צריך לא לדבר לשון הרע, לא להזיק בפה שלי לאחר. אנשים לא יודעים, יש הלכה בהלכות לשון הרע. אתן לכם דוגמה. מה זה לשון הרע? לשון הרע זה אמת. אני אומר על מישהו משהו אמיתי. רכילות זה משהו אחר. רכילות זה אני אומר, הוא אמר עליך. הוא אמר עליך כך וכך. לשון הרע זה אני מספר לך סתם. אתה יודע, הוא עשה כך, גנב, הוא עשה כך וכך. זה לשון הרע. יש עוד דבר שהרבה אנשים לא יודעים שזה לשון הרע. מישהו בא מספר לך סיפור. מספר לך משהו אישי. ואתה יודע שהוא לא רוצה שתספר את זה למישהו אחר. או שהוא אמר לך בפירוש, אל תגיד למישהו אחר. גם אם הוא לא אמר לך בפירוש, וסיפרת למישהו אחר, זה נקרא לשון הרע. אסור לספר סוד. מי שמספר סוד, עושה עבירה של לשון הרע. הגמרא אומרת, מדי שכל שאמר לו חברו, הרי הוא בבל תאמר שאומר לחברו לך תאמר, שנאמר, ויאמר השם אל משה, למור. השם אמר למשה ואמר לו למור. אם לא היה אומר לו למור, אסור לך להגיד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, בוא נשמור. חבר שלך שמח עליך, למה יצאת לא טוב? הוא שמח עליך, אז למה סיפרת למישהו אחר? הוא לא רוצה שידעו. בא מישהו? אח שלי, תגיד מזל טוב, אני מאוד שמח. חבר שלך טוב, אשתי בהיריון. תוך דקה כל השכונה יודעת, אשתו שרובר. תגיד לי, מה העניינים אתך, אתה משוגעת? לא, אני שמח בשבילו. תעשה טובה, תשמח בשקט. מה הקטעים האלה? מישהו מספר לך, אח שלי, אני, ברוך השם, יש איזה דירה, אני מתעניין בה. שמח, סמורי מעיניים, אז הוא כבר כל כך משמחה, לא יוכל לבלום, והוא סיפר לך כי הוא רוצה שתשמח איתו. אתה הולך לספר את זה לכל השכונה וקלקלת לו את הכל? זה הגיע לאוזניים שלא צריך להגיע, בשביל מה? למה אנחנו אוהבים לפטפט?